תחזית מזג האוויר ל-16 ביולי. היום יש רביע ויבש מהרגיל, בימים הקרובים יעשה חם יותר ויותר. הלו? היי אמא, בוקר טוב. סליחה, מי זה? לא שמעתי? נו, מה מי זה? מי כבר קורא לך אמא? רואיקי, בוקר טוב. את זוכרת שהיום יום ההולדת של אורי, כן? אני אוסף אותך בשעה 12 עם העוגה. כן, כן, אני בדיוק עכשיו מכינה את העוגה. תהיה לנו יופי של עוגה. ביי אמא, נתראה ב-12. שמנת, שמנת, שמנת. קודם כל, אני צריכה שמנת. שמנת. אולי פה בארון. אולי שמתי בארון. הלו, רואיקי. תגיד, אני לא זוכרת מה אמרת לי. יהיה חם או קר? אני לא יודעת מה ללבוש. מה קר, אמא? אנחנו ביולי. את זוכרת שאני מגיע ב-12 לאסוף אותך עם העוגה, כן? כן, 12. היי. אמא? אולי הם קטנים, אבל הסימנים שם. גם אם זו דמנציה, יש מה לעשות. בלבול, ירידה בזיכרון לטווח קצר, קושי בביצוע פעולות יומיומיות, ירידה במוטיבציה, קושי בהתמצאות בזמן, קושי בתכנון ובהתארגנות. אם זיהיתם אחד או יותר מהסימנים האלה, חשוב לפנות לרופא או רופאת המשפחה. אבחון בשלבים מוקדמים יביא להתמודדות טובה יותר, עכשיו ובעתיד.